אוקיי, אז השלב החמישי זה העברת כספים לחברת הנאמנות. חשוב לזכור שלצורך העברת כספים צריך להיות חוזה חתום, בין אם זה חוזה מול היזם, בין אם זה מסמך לסגירת העסקה, settlement statement, hard one, כמו שקוראים לזה. הרגולציה בארץ מחייבת את הגורמים השונים להעביר כספים רק כשהם רואים חוזה חתום. כמשקיעים, קחו בחשבון שלא פעם יעשו לכם בעיות ועיכובים בהעברת הכספים. יכול להיות מחוסר רצון של העברת הכסף לחול או מחוסר ידע. לדוגמה, הבנק יגיד לכם שהיזם הוא חברה שקופה בארצות הברית, LLC, והם חייבים חותמת חברה. אז זהו שלא. דבר זה ניתן לפתור בשיחת טלפון אחת של היזם מול הבנק. ניתן להעביר את הכספים או ישירות מהבנק או דרך חברות שמתמחות בתחום. חשוב כמשקיע וכיזם לבדוק את האלטרנטיבות והעלויות. היום הבנקים יודעים שיש להם תחרות, ולכן גם פה יש מקום למיקוח. רישום הנכס על שמכם. לפני שהנכס נרשם על שמכם, אתם בעצם מעבירים את הכסף לחברת נאמנות. הכסף שבחברת נאמנות, רק אז המוכר חותם על ה-Had One Settlement Statement. בסדר, לפני זה הוא לא יכול, כי ברגע שהוא חותם, זה בעצם הוא אומר, זה כמו זיכרון דברים, לא זיכרון דברים, סליחה, זה כמו סגירת עסקה, זה אומר שהנכס מבחינת החוק שלכם. אז הכסף חייב להיות קודם כל אצל חברת נאמנות, חתמתם על ה-Had One, רק אז בעצם הצד השני חותם ברגע שהכסף אצל בחשבון נאמנות. אז אחרי שהצד השני חותם, העורך דין בעצם רושם את הנכס על שמכם בטאבו. ואז עוברים מספר ימים ואתם מקבלים בעצם שלושה מסמכים. מסמך הראשון זה הצד השני שהוא חתם ב-Had One Settlement Statement. המוכר חתם שהנכס הוא שלכם והוא מאשר את העסקה לפי המספרים וכל מה שסגרתם. המסמך השני שבעצם יגיע לכם זה מסמך של Title Insurance. זה אומר שיש לכם ביטוח על הנושא של כל השעבודים של הנכס. Off the record, אני אגיד משהו כקוריוז, הביטוח הזה ממשיך איתכם for good כל הזמן שהנכס הוא שלכם. אם מגלים אחר איזשהו שעבוד על הנכס, אז בעצם אתם מוגנים מבחינה ביטוחית. יותר מזה, אם חברת הביטוח חס וחלילה פושטת רגל, תדעו שמבחינת ארצות הברית הרגולציה היא כזאת. אם החברה, כי זה חברות גדולות, אם החברה פושטת רגל, או שזה עובר לבעלות של חברה אחרת והביטוח ממשיך, או שהמדינה לוקחת חסות על הדבר הזה, בדרך כלל אלה המקרים, והביטוח עדיין ממשיך. אוקיי, סתם ככה שתדעו את הנקודה הזאת. מסמך השלישי, זה המסמך הכי חשוב, זה הדיד. זה בעצם המסמך שמגיע שאומר שהנכס רשום על שמכם. לוקח לפעמים זמן לראות באינטרנט שהנכס רשום על שמכם. המסמך הזה משפטית אומר שהנכס הוא שלכם. חשוב לזכור אותו, חשוב לשמור אותו, והמסמכים האלה מגיעים בדרך כלל במייל, אז תמיד תעשו לכם תיקייה לנושא הזה, ומפה אפשר להמשיך לנקודה הבאה שלנו. השלב הבא זה ביטוח הנכס. ברגע שהנכס על שמכם, חשוב לעשות ביטוח לנכס. כיזם, חשוב להציג את האלטרנטיבות על סוגי הביטוחים, ולתת למשקיע לבחור איזה ביטוח הוא רוצה. כמשקיע, תבדקו איזה אלטרנטיבות יש לכם, איזה לעשות, ואם לעשות בכלל. כל נושא הביטוחים, אגב, אנחנו נדבר בהרחבה בסרטון נפרד. אוקיי, שלב הבא, הנכס יכול להתחיל בעצם לעבוד. בשלב הזה בעצם אנחנו עושים שיפוץ. אוקיי, הנכס נכנס לשיפוץ. צריך לזכור שלא תמיד ישר שהעסקה נסגרת, השיפוץ מתחיל. למה זה? כי אנשים לא יושבים רגל לרגל ומחכים, כי לפעמים יש עיכובים, יכול להיות דברים. אבל יש בממוצע, זה תלוי ביזם. אני משתדל אצלנו למשל, אני אומר למשקיעים, בין שבוע לעשרה ימים מהרגע שהנכס הוא על שמכם, הצוותים נכנסים לעבודה. דיברנו בנפרד גם על נושא של שיפוץ בין רנטל לבין פליפ. אוקיי, לא נכנס לזה כרגע, אבל השיפוץ מתחיל. אוקיי? צריך לקחת בחשבון את העלויות של שיפוץ ומה שאתם יודעים כבר לגבי השיפוץ, ומה קורה גם מבחינת כמה אחוז חריגה יכולה להיות בשיפוץ. יש את הזמן המוארך של השיפוץ, תשתדלו בדרך כלל כיזמים לעדכן את המשקיע, השיפוץ התחיל, תשלחו לו תמונות, אני חושב שאלבר דווקא עד לזה. כל הזמן שהמשקיע יהיה מעורב בתהליך הזה, תסתכלו, התחלנו את השיפוץ, הכנו את הבית. בשיפוץ יכול להיות מספר דברים, שלב ראשון זה בעצם הכנת הבית לשיפוץ, לנקות את הזבל, להכין את הקירות, לסגור חורים. שלב השני זה השיפוץ עצמו, ואם יש הרחבה ואדישנים, זה כבר דברים נפרדים לגמרי, ובדרך כלל המשקיע יעודכן על ידי היזם, שבעצם יכולות להיות חריגות של זמנים, בגלל שצריכים לקבל פרמיטים, אישורים, דברים כאלו ואחרים. אוקיי? אז זה נושא של השיפוץ. שיפוץ בעצם יתבצע, הבית מוכן, בין אם זה למחירה, אוקיי? בין אם זה להכנסה דייר. אז השיפוץ יסתיים, בעצם יכולים לקרות שני דברים. אם זה פליפ, בשלב הזה בעצם יקבל בעל הבית, אם זה אתה כמשקיע, אוקיי, אז למה אתה שולח את המסמכים, בעצם לחתימה להעלאת הנכס למחירה, בדרך מתווך, זה for sale by owner, לא משנה. הנכס עולה למחירה, ומה שנסגר בשלב המחירה זה בעצם מה שסגרתם בחוזה. זה השלב הפשוט יותר, פה נעצרת בדרך כלל העסקה. בחלק המעניין יותר נקרא לזה, כי זה נכס מניב, בעצם יש נושא של הכנסת דייר. בוא נדבר על זה.